מגרש המשחקים. כאן היה סמי בורקס פעם. במגרש המשחקים שלנו. כאן היינו משחקים כשהיינו ילדים. כאן היינו משחקים סטנגה. כאן למעלה היה גיטריסט מדהים. היה מנגן את הצלליות. כאן היינו משחקים סטנגה. כאן היינו משחקים סטנגה גם. סטנגה כאן. כאן הייתה ספרייה. ספרייה עירונית. פעם הייתה כאן ספרייה עירונית. הייתי לוקח כל יום 5 ספרים. הייתי גר כאן. הייתי בא לכאן כל... כשהייתי ילד הייתי לוקח 5 ספרים. הייתה כאן ספרייה עירונית הראשונה. אחר כך היא עברה לאזור שם. וואלה. וואלה. וואלה, אני בא לכאן, אני פשוט לא דמום. אני כאילו... היינו משחקים כאן סטנגה, היינו משחקים כאן עם כדור, היינו זורקים כדור למדרכה השנייה, כאילו, מישהו, אחד היה עומד כאן ואחד היה עומד בצד השני והיינו זורקים כדורים. כאן הייתה הילדות שלי עד גיל 14. אחר כך הלכתי לצבא והתחרפנתי בשירות הסדיר והייתי ב3 מלחמות, שיהיה לכם יום טוב. ביי ביי. וואו, מדהים, זה האזור הזה. כאן גרו הרבה חברים שלי. זאת השכונה.